פתאום יבוא האדון אל ביתו. אתם יודעים מה זה פתאום? הגמרא אומרת שלוש דברים, מסכת סנהדרין, שלוש דברים באים ביסח הדעת. משיח, עקרב ומציאה. ראשי תיבות מע"מ, גם הם באים ביסח הדעת. אתה לא מתכנן, הם באים. זה מכה, שם ירחם. אתם יודעים, בירושלים, אצל הדתיים, אם מגיע מס הכנסה, מע"מ, הם מגיעים, אז כל הדוסים שם, בשוק, כולם, יש מקומות שכולם חרדים. אז אחד עובר מהניטור הקרתא צועק, מנחה, מנחה, מנחה. שעה 10 בבוקר, איזה מנחה? מה הם יודעים, מבינים? מנחה היא שנוחה לעשיו, עשיו הגיע. רבותיי, כל החנויות בירושלים, 10 בבוקר סגורות, הם באים, אין את מי לתפוס, אין אף אחד. מנחה, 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 הביתה, אין אף אחד, אין מניין למנחה, אין אף אחד. משיח, עקרב, מציאה, מע"מ, גם בא בהיסח הדעת. רבותיי, גם משיח בא בהיסח הדעת. בום, פתאום בא משיח, פתאום יבוא האדון אל ביתו. אוי ואבוי לו למישהו יתפוס אותו לא מוכן. אוי ואבוי לו למישהו יתפוס אותו לא מוכן.